טוב. שומעים? שומעים? לא שומעים. נדב, נדב. לא שומעים. מה? טוב, בסוף שומעים איכשהו? בקפסולות האחרונות. טוב. ובכל... אנחנו היינו בפרק למד, נדמה לי שעוד לא התחלנו אותו, נכון? מה? לא ממש, מה? מה לימדנו בפרק למד? חיים. מה? בסדר, אז בואו נחזור בלי לקרוא על הפסקה הראשונה. דוד ואנשיו מגיעים לציקלג. שוב, ציקלג נמצאת בתחום שבין, אם אתם יכולים לסגור את הדלתות, תודה. מה? אין דלת. תביאו דלת. ובכן... ציקלג נמצאת, הייתי אומר, בקשת שבין בערך קיבוץ דבירה. אתם יודעים איפה זה? אתם איתי איכשהו? בואו נגיד קיבוץ להב, איפה שהחזירייה הכי גדולה בארץ. פחות או יותר שם, קצת יותר צפונה, זה המקום הצפוני-מזרחי ביותר שמאתרים בו את ציקלג. ובדרום מערב סמוך מאוד לעזה. כלומר, על הקשת הזאת, איפה שהוא נמצא ציקלג, לא יתרו אותה בצורה ברורה לצערנו, אבל נמצאת אי שם. וזה די מתאים גם לתיאור שמצד אחד זה עיר של אחיש מלך גת. שוב, גת לא להתבלבל, גת זה לא קריאת גת. אז למה קוראים לקריאת גת קריאת גת? אם זה לא, אם זה לא גת, אז למה קראו לה קריאת גת? בגלל טעות בזיהוי. כן, הייתה טעות בזיהוי. היום בוודאות גמורה גת יותר קרובה אלינו. תיסו איתי, כביש 383 אומר לכם משהו? כלומר, כביש שיוצא מצומת תל עזקה לכיוון צומת שערי אברהם. אתם איתי? יודעים על מה אני מדבר? עובר את שדות מיכה, אנחנו עוברים את שדות מיכה, תירוש, גפן, את כל המצבורים הסודיים הגרעיניים של איזושהי מדינה כלשהי, לא נזכיר מים, וממשיכים אחרי גפן, מגיעים ליער שנקרא יער חרובית, ושם יש פנייה שמאלה לתחנת הכוח צפית, לפני כפר מנחם. כשפונים בכביש הזה לתחנת הכוח צפית, מגיעים לתל, שנקרא תל צפית, שהוא גת המקראית. הוא גת המקראית. ציקלג, כאמור, צריכים לנסוע בערך 10 קילומטר דרומה, כלומר בתחום של גת, ומצד שני ציקלג צריכה להיות במקום כזה שדוד יכול לפשוט משם על אזור הנגב הצפוני, כל מה שדיברנו, ואיש ואישה לא יחיה דוד, על הגשורי, על הגזרי, על המלכי וכל אלה שהוא פושט עליהם שם. כלומר, בקו שהזכרנו נמצאת ציקלג, וכאמור, המלכי פשטו עליה, ניצלו את העובדה שדוד עלה צפונה, וקיימו את מצוות העשה המלכית הידועה. איך נקראת מצוות העשה הזאת? ויזנב בך כל הנחשלים אחריך. כלומר, לנצל לזה שנמצאים רק הנחשלים, כלומר, רק נשים וילדים,
אין גברים, או בואו נגיד כמעט לא היו גברים, ויכלו לקחת את הנשים ואת הילדים, כאשר למזלנו הטוב בסייעת הדשמיה, החליטו שלא להרוג אותם, אלא לעשות איתם עסקים. וישבו את הנשים אשר באה מקטון ועד גדול, לא המיתו איש, וינהגו וילכו לדרכם. בהמשך, אם דוד צריך לחצות את הבשור, נחל הבשור מוכר לכולם. נחל מאוד מאוד ידוע היום, נמצא בעוטף עזה. אין, מה שנקרא היום חבל אשכול. ידוע, נגיד אם אנחנו לוקחים את צומת מעון, אתם יודעים על מה אני מתכוון? כביש שנוסע מאופקים ומתחבר עם כביש 232, שזה כביש צפון דרום שהולך לאורך רצועת עזה. מבערך קיבוץ אלומים עד כרם שלום. כשהם נפגשים עם הכביש שבא מאופקים, שם יש לנו גם פארק גדול, פארק הבשור, ונחל הבשור עובר בתוכו, וממשיך כמובן נחל גדול מאוד, ועם הרבה מאוד חוויות למטיילים, והם עברו אותו, אני מניח שאם הם עברו את נחל הבשור עם נשים וילדים, מה כוונתם הייתה לעשות? מה? למכור אותם בשוקי העבדים במצרים. במצרים היו שוקי עבדים. כשבני ישראל אומרים ברפידים, למה זה אליתנו ממצרים להמית אותי ואת בניי ואת מקדיי בצמא? אז הקדוש ברוך אומר להם, בבקשה, בבקשה, אין בעיה. ויבוא המלאק וילך עם ישראל ברפידים, המלאק יחזיר אתכם למצרים. אין לכם מה לדאוג, יחזיר אתכם לשוקי העבדים במצרים, בדיוק איפה שהייתם. כלומר, המלאק עוסק הרבה מאוד בדבר הזה, במסחר עבדים. מסחר עבדים אגב הוא מסחר אכזרי מאוד, גם כשאנחנו מדברים נאמר על המאה ה-17. מאה ה-17 מסחר העבדים פרץ ושגשג במיוחד בהבאת מה שנקרא האפרו לאמריקה. כן, בהבאת אפריקנים שחורים. מאפריקה לאמריקה, ואת כל שאלת שוקי העבדים שהיו אז, האמריקאים אוכלים היום ככה בגדול. כן? לא יודע, כן? זה הולך ביחד. אני אומר את הדברים גם לגבינו. אנחנו לא היינו סובלים, אפשר היה לנקות שלושה רבעים מהסבל שאנחנו סובלים היום מהפלסטינים, אילו היינו מנטרלים את שוקי העבדים של הפלסטינים, בציבור שלנו, ויש שוקי עבדים, יש ממש שוקי עבדים. שזו יחד איתי יוצא לי לא מעט לנסוע לפנות בוקר ולעבור את מחסום גבעת הקרב. אני אומר לכם, איך שזה נראה, אני מתבייש. אני פשוט מתבייש. שוקי עבדים שעומדים ומחכים לרישיונות שלהם ואחר כך לוקחים אותם לכל מיני עבדות, מקבלים משכורות יחסית נמוכות, עובדים גם באיכות לא מי יודע מה, ואנחנו חיים מהם, אנחנו צריכים אותם כמו אוויר לנשימה. זה מה שהביא באירופה לקליטת כל האפריקאים האלה. לקחו אותם כחלק משוק עבדים. הם צמחו שם למה שצמחו. והיום כל אירופה לא יודעת מה לעשות עם עצמה בגלל הצרה הזו. אבל ככה זה התחיל. והמלאק באמת עסקו בדבר הזה בסחר עבדים, וכאן אני מדבר ממש סחר עבדים, ואם יצא פה לכמה אנשים מכם, אני אתן לדמי שיש פה אנשים שקראו את הספר שורשים של אלכס היילי, מישהו קרא אותו? כן. אז גלעד, אתה מוכן לספר לנו כמה מילים על התוכן שם? מה? זה, תודה. נכון, אבל זה נכון, זה הגדרה נכונה מאוד. איזו אכזריות נוהגים סוחרי העבדים כשהם כובשים אפריקאים מכל מיני שבטים, אנשים תמימים, ומעבירים אותם לשוקי העבדים באמריקה. שוב, אמריקה הייתה צריכה את זה, אני מתכוון בעיקר מדינות הדרום, בגלל מטעי הכותנה. מטעי הכותנה זה תעשייה יפה מאוד, אבל היא צריכה להיות עתירת ידיים עובדות, ולא היה להם מספיק, אז לכן הם קנו את העבדים האלה משם. צריכים פעם לדבר על כל נושא סחר בעבדים, אבל כאן כשאנחנו מדברים בעמלק, זאת העבודה. ותמחן זכר עמלק, זה ללא ספק חלק מהעניין של למחות את התרבות הזאת מן העולם. התרבות הזאת של סחר העבדים, כן.
יש הבדל לא גדול מאוד. הגמרא אומרת, פועל יכול לחזור בו בחצי היום, שנאמר כי עבדי הם ולא עבדים לעבדים. זה נכון, יש הבדל. בואו נבדוק את המשניות במסכת ברכות. איפה הם קוראים קריאת שמע? בראש העץ, נכון? מותר להם לרדת רק ל-18. אסור להם לברך את ברכת המזון שלהם. נסה לחשוב. ואתה מבין שזה סימפטומים לשאלות הרבה יותר גדולות אחרות. אם אסור להם לברך ברכת המזון, אז גם אסור להם לטלפן הביתה לשאול אם הוציאו את הילדה מהגן. נכון? זה גם אסור. ויש הבדל, אבל עצם העובדה שהגמרא הייתה צריכה להגיד, פועל יכול לחזור בו בחצי היום שנאמר כי עבדיים ולא עבדים לעבדים, זה אומר שההבדל הוא לא מאוד גדול. ואני חוזר, זה מה שהמלך עושים, לוקחים אותם, ויבוא דוד ואנשיו אל העיר, והנה שרופה באש, כל הרכוש כמובן, ונשיהם ובניהם ובנותיהם נשבו, וישא דוד ועם אשר איתו את כולם ויבכו עד אשר לא היה בהם כוח לבכות. זה כמובן דבר שאסור לנו לקבל אותו. אולי הייתי מחליף את שמה של ציקלג לשם אחר, איזה שם הייתי נותן לה? בוכים. כן, כמו היה מלאך השם מלגלגל על הבוכים, יצא לנו לדבר על זה, ויקרא שם במקום בוכים, בגלל שכולם בכו. בואו נגיד לא להגיע אף פעם למצב שבוכים, תמיד לחפש פתרון. לא מדבר, אבלות, כן, אבל תמיד שהראש יהיה בחיפוש פתרון. ולא בבכי. הדמעות מטשטשות את העיניים, אתה לא רואה פתרונות אפשריים. לשבת, לקטר ולהתלונן, זה מידה לא טובה. שרים תמיד, יש בעיה איך מחפשים לפתרונות. לא איך מקטרים על המצב, אלא איך מחפשים פתרונות. לשם צריכים להגיד. כל החיים. טוב, התצר לדוד מאוד, אנחנו רואים מה הייתה שם האווירה, כי אמרו העם לסוקלו, כי מראה נפש כל העם, איש על בניו ועל נותיו, התחזק דוד באדוני אלוהיו. אנחנו כמובן קוראים כי אמרו כל העם לסוקלו, אז אנחנו אומרים, וואלה, איזה מין עם זה שרוצה לסקול את דוד מלכנו, איזה מין עם גרוע זה שרוצה לסקול את דוד מלכנו. אבל אם אנחנו בודקים את הסיפור הזה פעם שנייה, אני חושב שאני הייתי מצטרף לאלה שרצו לסקול את דוד. אני אומר את האמת. אם אני שם, אני הייתי בין אלה שהיו מרימים אבן, כדי, אולי לא הייתי זורק אותה, אבל לפחות הייתי מרים את האבן, כדי לסקול את דוד. ההרפתקה הזו, לעזוב את העיר ולצאת בצבאו של אחיש מלך גת למלחמה בישראל, זה ההרפתקה שיש עליה הרבה מאוד סימני שאלה. דוד עשה את זה מתוך אחריות, ומתוך הבנה שהוא נמצא בחסות פלישתית, ומתוך הבנה שהוא בלי זה מצבו הרבה יותר גרוע, אבל. זאת הרפתקה שניתן להגדיר אותה כבלתי ראויה, ושלא הצדיקה את הפקרת הנשים והילדים, ולקחת את העסק. ומצד שני, בואו נראה מה זה סייעתא דשמיא. איך הסיפור הזה. מה זה הפוצע את דוד עבדו? מחרב רע. דוד הגיע עם האנשים שלו מציקלג רק עד אפק. נזכיר לכם היום ראש העין, אלעד. שם זה נמצא. ושם כבר שרני פלישתים זרקו אותו לכל הרוחות, למרות שהמלחמה הייתה אמורה להיות וגם הייתה בעמק ישראל. את רוב הדרך הזאת דוד לא עשה בכלל. דבר שהיה לוקח הרבה מאוד ימים, ועוד הרבה יותר ימים לחזור את זה. דוד היה צריך לעשות את כל הדרך עד עמק ישראל ובחזרה. הוא לא היה מוצא את הנשים ואת הילדים של העם. העמלקים לא תכננו את זה, ולכן הם אכלו ושתו, בגלל שהם ידעו שדוד יצא למלחמה בגלבוע, בעמק ישראל. דוד לפתע הפתיע אותם, כי הוא חזר לפני הזמן. הוא חזר לפני הזמן. לא תכננו. ויש פסוקים, אני אקרא אותם, אל תפתחו אפילו. חבר הזמן, אני קורא במשלי. יש שם איזה אשת איש אחת שמפתה נער,
שוחי זימה, משהו כמו אשת פוטיפר. ו... רגע, יש לי... פתר אותו, מדבר את כמה היא נפה על משכבה, מור ועלות ובשמים, בואו נעזור, זה לא מעניין אותנו. והיא מסבירה לו שם, נקרא אולי, לך נרווה דודים עד הבוקר, נתעלשה באוהבים, מי שמתעקש לפתוח זה פרק ז', אני קורא עכשיו פסוק י"ט, כי אין האיש בביתו, הלך בדרך מרחוק, צרור הכסף לקח בידו, ליום הכסף יבוא ביתו. כלומר, היא סומכת על זה, כשהיא הולכת לנעוף עם הנער הזה, על מה היא סומכת? שהבעל הלך למסחר והלך למקום רחוק. ומה יהיה אם יתברר שהוא שכח את המשקפיים שלו ופתאום הוא ידפוק בדלת? לא נעים. היא יוצאת מתוך הנחה שהוא לא עומד לחזור. זוכר, שמעתי פעם שיחה מהרב שביב, הייתי עוד תלמיד, ושמעתי סביב הפסוק הזה, כי אין האיש בביתו לבדך למחוק, ליום הכסה יבוא לביתו. מה זה יום הכסה? ראש השנה, בדרך כלל, נכון? תיקו בחודש הבא בכסה ליום חגנו. גם אנחנו יוצאים מדור ההלכה, הקדוש ברוך הוא נעלם. מתי הוא נעלם? במוצאי יום כיפור. מתי הוא יחזור? בואו נגיד בחודש אלול, הוא יחזור, כן? לקראת ראש השנה. בינתיים אנחנו יכולים לעשות ככל העולה על רוחנו. הכל כמובן כביכול. וכאן גם כן אתה רואה מישהו שסומך על זה שבעל הבית הלך ולא יחזור. מה אתה יודע מה יהיה? וגם כאן המליקים עשו את מה שעשו והיו בטוחים שבעלי הבית הלכו לזמן ארוך. ופתאום דוד מופיע. כן. סליחה? מה אני אומר? כן, כן, נו. אני לא חושב, אם כי יש לי הרבה דרשות בתפילה לשלום המדינה מחוץ לארץ ששמעתי בזמנו מאבי מורי, אפשר פעם לנתח אותה. אבל בואו נעזוב את זה עכשיו, אני אתן לך רק דוגמה, כן, אני נותן תשועה למלאכים, מה לבוזנים, כן, הנותן במים נתיבה, במים עזים נתיבה, נכון? קרא לך כמה מהפסוקים על זה, ותראה שזה לא מציאה גדולה. הנותן בים דרך ובמים עזים נתיבה. כן, אני קורא לך. המוציא רכב וסוס וחיל ועזוז יחדיו ישכבו בל יקומו דעכו כפשתה קבו. אתה מבין? כלומר, לקחו שם כל מיני פסוקים והתכוונו בקריצה להמשך הפסוק. הבנת אותי? מה? אנחנו אומרים שהקדוש ברוך הוא ישמור על כל המדינות האלה. מה אנחנו אומרים? אני נותן את הדוגמה, הנותן בים דרך ובמים עזים נתיבה. בואו נוסיף רק מילה אחת וכולי. הבנת? מה זה וכולי? מוציא רכב סוס וחיל ועזוז יחדיו ישכבו בל יקומו דחו כפשתה קבו, וזה היה אותו דבר שם בכל מיני דברים אחרים. כן? כלומר, אם אתה רוצה שאני אקח את זה, אתה נותן תשועה למלכים, שזה כמובן בתהילים קמ"ד, כן? וזה הפסוק שגם אתה הזכרת, אז אני מוכן להקריא גם אותו. הנותן תשועה למלכים, הפוצע את דוד עבדו מחרב רעה, מה ההמשך? צייני והצילני מיד בני נכר אשר פיהם דיבר שווה וימינה מימין שקר. אתה מבין? כלומר, הפסוקים האלה בעצם כאילו נאמר, נותן תשועה למלכים וכולי. אני מקווה שאשר לא שמע את מה שאמרתי, כי הוא לא אוהב שאני אומר כאלה דברים. מה? שמעת? בסדר. טוב, זה אגב, אני אומר מאבי מורי, קיבלתי את הדבר הזה, אבל בסדר, בואו נחזור לעניין שלנו.
ויאמר דוד אל אביתר הכהן בן אחימלך, הגיש ענה לי האפוד. ויגש אביתר את האפוד אל דוד. וישאל דוד באדוני לאמור, רדוף אחרי הגדוד הזה השיגנו, ויאמר לו רדוף, כי השג תשיג והצל תציל. אמרנו, יש פעמים שהאורים ותומים נותנים תשובה יפה, רחבה, כמו כאן, לא כמו בקהילה, והסברנו גם את ההבדל. מדוע? כן? שם זה באימות בינו לבין שאול, אז לא כל האבנים דולקות באורים ותומים. כן, כאן זה נגד המלאק. ואלה דוד ובשש מאות איש אשר איתו, ויבוא עד נחל הבשור, ונותקים אמרנו, וירדוף דוד וארבע מאות איש, ויעמדו 200 אשר פיקרו מעבור את נחל הבשור, ואמרנו כבר בפעם הקודמת, היה שם שיטפון, ולא יכלו לעבור ברגע שיש שם שיטפון. והמציאו איש מצרי בשדה, זה כמובן הארבע מאות שעברו את הבשור. ויקחו את דול דוד, ויתנו לו לחם, ויוכל, וישקו מים, ויתנו לו פלח תפילה ושני צימוקים, ויוכל, ותשב רוחו עליו, כלומר הוא כבר היה באובדן הכרה. כי לא ארך הלחם ולא שעת המים, שלושה ימים ושלושה לילות. ויאמר לו דוד, למי אתה? וראי מי זה אתה? ויאמר לה, ביצעי אלוכי, ראי ועד לאיש עמלקי ויעזבני אדוני, כי כליתי היום שלושה. בקיצור, העבד המתקלט, אם אתה לא יכול לעשות את העבודה, תמות. אין לך בשביל מה לחיות, כל מה שאתה חי זה רק בשביל לעשות את העבודה שלך. לא מחזיקים אותך פה כדי שתחיה. והוא עונה בתחקיר, אנחנו פשטנו נגב הקריטי ועל אשר ליהודה ועל נגב כלב. ואת צקלג שרפנו באש. שוב, נגב כלב, אני מזכיר לכם, זה מה שנקרא היום, זה רוב דרום הר חברון. כל האזור של עותניאל, כרמל, מעון. מזכיר לכם, ואיש במעון, מעשהו בכרמל, והוא חל ליבי. כן, כלומר, כל האזורים האלה, שמה שאנחנו קוראים היום, דרום הר חברון, הם בעצם נגב כלב. ולידו, כמובן, יש לנו גם נגב הקריטי, ועל אשר ליהודה. נגב הקריטי הוא הרבה יותר דרומה, הוא קשור לעם הקריטי, אחד מהעמים הבדואים שנמצאים יותר דרומה. ויאמר אליו דוד התורידני אל הגדוד הזה, ויאמר ישב עלי ואלוהים יתביתני, ואם תסגירני ביד אדוני ואורידך לגדוד הזה. ויורידהו, והנה נטושים על פני כל הארץ, אוכלים ושותים וחוגגים בכל השלל הגדול אשר לקחו מארץ פלישתים ומארץ יהודה. כאמור, לא כל השלל הזה זה מצקלג, לא היה שם כל כך הרבה שלל, אבל הם לקחו מהרבה מאוד יישובים, לקחו הרבה שלל, ועשו שם הרבה על האש, בכל הכבשים ובכל הזה, ואוכלים ושותים וחוגגים. ואגב, חשוב להגיד, לקחו גם מארץ פלישתים. כלומר, הם ניצלו את המלחמה בין ישראל לבין פלישתים, כדי לזנב בנחשלים, גם של ישראל וגם של פלישתים. מה עשו? מהבחינה הזאת עבודה טובה. לדעתי זה בדיוק מסביר את מה שקרה במלחמת מחמס. מלחמת מחמס גם כן הייתה די רחוקה, היא התחילה שם באזור מחמס. הייתה מלחמה בין צבא שאול לבין צבא פלישתים. ובינתיים עמלק ניצלו את המצב ואת המלחמה שהייתה באזור יחסית צפוני, לא כל כך כמו עמק ישראל, אבל באזור יחסית צפוני, באזור צפוני מזרחי, באזור מחמס, והם חגגו על חשבון יישובי ישראל ויישובי הפלישתים שהיו בנגב. אנחנו דיברנו על זה בהרחבה. אמרתי שמצאו שם סימנים למאה יישובים שרופים ברמת הנגב. אני יודעת יישובים יהודים. הם חגגו שם. ולקחו שלל, ולכן מיד אחרי המלחמה עם פלישתים. אומר שמואל לשאול, כה אמר השם צבאות, פקדתי את אשר עשה עמלק על ישראל וכולי וכולי וכולי, עכשיו תלך תיפרה מהם. ואתה לא יכול להילחם בפלישתים מלחמה רצינית, כשיש לך עמלק בצד, וצריכים לעשות את העבודה. שאול לא עשה, דוד עומד עכשיו בפני הבעיה הזאת. ויקם דוד מהנשף, ועד הערב למחרתה, מהנשף זה שעות לפנות בוקר, ועד הערב למחרתה לא נמלט מהם איש, כי אם 400 איש אשר, כי אם 400 איש נער אשר
רכבו על הגבלים וינוסו. אם אתה כותב לא נמלט מהם איש, אלא רק 400, זה אומר שהם לא היו 450. אז לא היית אומר לו, נמלט מהם איש כי הם רק 400. היית אומר שהוא ייקח 50 אנשים. הוא אומר, לא נמלט מהם איש כי הם רק 400. זה אומר שהיו שם אלפים רבים ואולי יותר בין. הוא פשוט תקף אותם מאחורה, לפנות בוקר, והוביל אותם. אני מזכיר לכם גם שהוא מגיע אליהם ממזרח למערב, נכון? מה זה אומר? שהשמש מאחוריו ובעיניים שלהם, זה גם שיקול. כן, ומצליח להכות שם את כולם כשהם באמצע החגיגות. מה שאומר, מצב שאסור להגיע אליו בשום מלחמה. אני אומר את הדברים האלה ברתחת לב, שתדעו את זה. מלחמת יום הכיפורים, בחטיבה שלי, פלוגה שלמה, אתם יודעים, כל הלילה הם עשנו פקזים, ועשינו וזה, ולא הספקנו לאכול כמו שצריך אחרי יום כיפור, כי ברחנו למלחמה, ופלוגה שלמה, שלחו אותם לפגוש את האויב, הגיעו למקום שאמרו להם, לא פגשו אויב. נו, מה עושים כשלא פוגשים אויב? אוכל. ירדו כולם מהטנקים והתחילו לחמם קופשאות שימורים וכל מיני כאלה דברים. הגיע האויב מעבר למדרון, וצהל הפסיד פלוגת שריון ברמת הגולן ביום השני למלחמת יום הכיפורים. זה משהו שלא יסולה בפז. אני כבר לא מדבר כמה הרוגים היו שם. אבל צהל הפסיד פלוגת שריון. כמה כוחות היו שם. אסור להגיע למצב. צריכים ממש לזכור את השבועה של שאול, ארור האיש אשר יוכל להם לחם כי ניקמתי מאוד. אסור להגיע לזה. אתה עדיין במלחמה ופתאום אתה פותח איזושהי סעודה. הנה, מה שקורה זה מה שדוד עשה להם. ויצל דוד את כל אשר לקחו עמלק, ושתי נשיו הציל דוד. ולא נדר להם מן הכתום ועד הגדול ועד בנים ובנות משלל, ועל כל אשר לקחו להם הכל השיב דוד. זה ממש נס, זה לא פחות מנס, העובדה שאף אחד לא נהדר אחרי כל הדברים האלה. ויקח דוד, אבל שוב צריכים לזכור, בגלל שהיה שם נשים וילדים, אז הם התקדמו יותר לאט מאשר דוד, נכון? כי הם לא היו כולם. היו שם נשים וילדים, היו צריכים להתנהל יותר לאט, ולכן דוד באמת השיג אותם. העיקר דוד את כל הצאן והבקר נהגו לפני המקנה ההוא, ויאמרו זה שלל דוד. פסוק שאולי נשמע כזה שאפשר היה לוותר עליו, ואני ממספר סיבות לא מוותר עליו. אחת הסיבות זה שהוא כתוב, אבל גם מסיבות תוכניות. העיקר דוד את כל הצאן והבקר נהגו לפני המקנה ההוא, ויאמרו זה שלל דוד. מה אנחנו יכולים ללמוד מהפסוק הזה? לבד פה היום. מה אנחנו יכולים? הדבר הבסיסי ביותר שאני יכול לראות מהפסוק הזה. מה? דוד לקח שלל בהמות ממלחמת עמלק. נזכיר לכם מה כתוב אצל שאול. משור ועד צא, מגמל ועד חמור. ואחר כך הוא אומר, שמואל אלי שאול, ולמה לא שמעת בקול השם, ותעת אל השלל, ותעת שרה בעיני השם. והנה, כאן דוד לוקח שלל. זה לא פסוק מקרי. אנחנו עכשיו נעסוק המון בשלל. מהפסוק הזה ואילך, הרבה מאוד פסוקים, אנחנו נמצאים, השלל מופיע לנו כאן, איפה? בפסוק כ', אנחנו נעסוק בשלל עד פסוק למד א', כלומר 12 פסוקים אנחנו נעסוק בשלל. כל הפסוקים שאנחנו נעסוק בהם ייתנו לנו תמונה חיובית על השלל שהקדוש ברוך הוא יפיל בידי דוד, הודו להשם כי טוב כי לעולם חסדו.
ממילא אמור להיות לנו ברור שאין כל פגם בלקיחת שלל מעמלק. זה חייב להיות לנו ברור. למה שמואל אסר לקחת שלל? שם זה היה תוך כדי לחימה. אחמון שאול והעם, זה היה מיד אחרי כיבוש עיר עמלק. אגב, לדעתי די קרובה לכאן, יש לי בזה מחלוקת עם הרב יואל בן נון, אבל לדעתי עיר עמלק הייתה שרוכן, יודעים איפה היא? ממש, אם אני הייתי שאל איפה נפולי, כולם ידעו איפה, נכון? וגם פיזה. מה? גם לא. כן, שרוכן ממש נמצאת על הבשור. ממש נמצאת על הבשור, עיר גדולה, תלולה, מבוצרת היטב. נמצאת היום קרוב מאוד לגבול בעזה, שם בחבל אשכול. עיר חשובה, אני חושב שזאת הייתה עיר עמלק, כלומר בירת עמלק. ושאול הגיע רק עד שם. ולא נלחם בכל שבטי עמלק שהיו במדבר, שזו הייתה אמורה להיות מלחמה קשה ביותר. הוא לא עשה את זה. בין השאר למה הוא לא עשה את זה? כי לקחו שלל, ואתם לוקחים שלל, אי אפשר להמשיך להילחם, לקחת שלל, זה סיום המלחמה. כולם מבינים את זה. צודק, נטפל בזה עוד מעט, זה חלק מהדיון. בסדר? חלק מהדיון והתשובה כתובה בפסוקים. בסדר? אבל זאת הערה נכונה, רק שלא במקומה, כלומר, הקדימה את הפסוקים. מכל מקום לעניין שלנו, לקיחת שלל היא דבר נכון, במלחמה. ואני מזכיר, זה לא כמו הצבא של היום. שיש לך ביטוח לאומי ושאתה מקבל משכורת ואם אתה נפצע אז צה"ל אחראי לטפל בך עד יומך האחרון ואם חס וחלילה מישהו נהרג אז המשפחה מקבלת את הפיצויים המתאימים ואת כל הדברים המתאימים, אין דבר כזה. שלל זה חלק מכלכלת מלחמה, צריך לדעת את זה. לא יהיה שלל, לא תהיה מלחמה. אנשים לא יוכלו להרשות לעצמם להילחם אם אין להם שכר. כאן הם לוקחים שלל, והדבר הזה בהחלט נזכר כדבר טוב. היום זה כמובן אסור באיסור חמור מאוד, וברור גם למה, אני לא צריך להסביר. וכל הדברים האלה אנחנו נדבר בעזרת השם כשניתן הכנה לצבא. ולעניין שלנו, אני שב, יש כאן בדבר הזה עוד משהו בפסוק. ויאמרו, וכן, והבקר נהגו לפני המקנהו, ויאמרו, זה שלל דוד. מה הגמרא לומדת מהפסוק הזה? זה שלל דוד? לבד. ובכן, הגמרא אומרת שהעבירו אותו גם בשדות של אנשים. אנשים אמרו, מה אתם מעבירים את כל הדברים האלה בשדות שלנו ורומסים לנו את השדות? אז אמרו, זה שלל דוד, ומלך פורץ לעשות לו דרך ואין ממחים ביד. אפשר כמובן להתווכח על הפסוק הזה, למה? מה? עוד לא מלך. אבל זה לא המקום היחיד, ואני יכול להראות לכם עוד מקומות. אנחנו כולנו מכירים את הגמרא במסכת מגילה. את השיחה שהייתה לו עם אביגיל, והיא אומרת לו, עדיין לא יצאתי בך מה להורא לו, ולא משכני שמואל. היא אומרת, אתה גם אם משאר אותך שמואל, אתה עדיין לא מלך. ועל פי זה גם כאן, אבל הנה אנחנו מוצאים מדרש שאומר שהוא נחשב מלך. הדבר הזה נכון גם לגבי פסוקים אחרים, וזה גמרא בבבא קמא. בואו נלך רגע לשמואל ב', פרק א', לא, פרק ג', הדרשה הידועה, אני קורא בפרק ג', פסוק י' ג', וירדו
שלושה מהשלושים ראש, ויבוא אל קציר אל דוד אל מערת אדולם, וחיית פלישתים חונה בעמק רפאים, ודוד אז במצודה ומצב פלישתים אז בית לחם, ויתווה דוד ויאמר מי ישכן עמה אם יבור בית לחם אשר בשער, ויבקיעו שלושת הגיבורים ובחד לפלישתים וישוב במה אם יבור בית לחם אשר בשער, ויסעו ויביאו אל דוד, וכולי וכולי וכולי. וחז"ל דורשים על זה מי ישכן עמה אם אין מים אל התורה, ויבור בית לחם אשר בשער, שער זה סנהדרין, והיו לו כמה שאלות על חלקת השדה, שהייתה מלאה שעורים, מלאה עדשים, אם מותר לו להציל את עצמו בממון חברו, כל מיני שאלות שם להביך את השדה, כל מיני שאלות בפרק הכונס, בבא קמא, בסוגיות של נזקי אש, הנה הם. והגמרא אומרת, מציל את עצמו בממון חברו חייו, אבל אתה המלך, הוא מלך פורץ לעשות לו דרך, והם ממחים בידו, מה המלך? זה מדובר פה על מערת אדולם. למלך אין כתר, למלכה אין בית. אין פה כלום. ועדיין הרבה לפני כן, וכבר אתה מוצא גמרא שאומרת, אבל אתה מלך, הוא מלך פורץ לעשות לו דרך. כלומר, השאלה ממתי דוד נקרא מלך, שנויה במחלוקת. שוב, הרמב״ם פוסק להלכה כמו הגמרא במגילה, של עדיין לא יצאתי בך בעולם. אבל לדעת שזה לא פשוט, ייתכן שהמשיכה כבר הופכת אותו להיות מלך. מכל הבחינות, אפשר לדון לפה ולשם, אני לא יודע לזה, וכאן אמרו זה שלל דוד, אני ממשיך. ויבוא דוד אל 200 אנשים אשר פיגרו מלכת אחרי דוד ויושבים בנחל הבשור, ויצאו לקראת דוד ולקראת העם אשר איתו, ויגש דוד את העם וישאל להם לשלום, כלומר לא כעס עליהם. ויען כל איש ראו ובליעל מהאנשים אשר הלכו עם דוד, ויאמרו יען אשר לא הלכו עם מי, לא ניתן להם השלל אשר יצאנו, כי אם איש את אשתו ואת בנם, ינהגו וילכו. לקחו את שלהם ושילכו לכל הרוחות. ויאמר דוד לא תעשו חנך את אשר נתן אדוני לנו, וישמור אותנו, ויתן את הגדוד הבא עלינו בידינו. מי ישמע לכם לדבר הזה, כי כחלק היורד למלחמה וכחלק היושב על הכלים יחדיו יחלוקו. ואם היום הוא במעלה, וישמיע לחוק ונשפט לישראל עד היום הזה. קודם כל אנחנו רואים, הסוגיות של השלל ממשיכות. לאן מה שקראנו עכשיו מוביל אותנו? כחלק היוצא למלחמה וכחלק היושב על הכלים יחדיו יחלוקו, לאן זה מוביל אותנו? מה? מלחמת מדיין, מה השאלה? פרשת מטות. שא את כל מלכו החשבי, באדם ובבהמה, וחצית את המלכוח בין תופסי המלחמה ובין העם. כלומר, מחצית השלל ניתנת לעם, שיושב על הכלים, ומחצית השלל ניתנת ליורדים למלחמה. ברור שזה לא חלוקה שווה, נכון? משום שמחצית שלל שאתה צריך לחלק אותה בין 60 ריבוי אנשים ומחצית שלל שאתה מחלק אותה בין 12 אלף איש ששם היו הלוחמים, אז ברור שלוחם מקבל פי 50 מאדם רגיל, כן? אבל העיקרון הוא עיקרון, אני לא אומר שהעיקרון הוא שלוחם מקבל פי 50. העיקרון הוא מחצית השלל ליורדים למלחמה, מחצית השלל ליושבים על הכלים. כאן זה כמובן, אם נחלק את זה על פי היגיון של פרשת מטות, אז מי שישב על הכלים ופיגר יקבל פי שניים ממי שיצא למלחמה, נכון? כי יצאו למלחמה 400 ו-200 פיגרו וישבו. אז יצא שכל אחד יקבל פי שניים. זה ודאי לא היה. אבל העיקרון של דוד לקוח משם, איך ליישם אותו, כמובן, הכל על פי העניין. אני מעריך שדוד כאן יסיים שכל אחד קיבל אותו דבר. מה ההיגיון שכל אחד קיבל אותו דבר? כי ישבו על הכלים, נכון? לא די בכך. מה ההיגיון שכל אחד קיבל אותו דבר? יצאו יחד למלחמה, חלק הצליחו להגיע, חלק לא. אתה לא יכול עכשיו להתחיל לעשות הבדלים. זה לא עלה לדעת. תגיד, יקבל יותר שלל מי שנלחם יותר טוב, ויקבל פחות שלל מי שנלחם פחות. זה בלתי אפשר.
יצאו יחד, כלומר יצאו בגורל אחד. מה שקובע זה היציאה מצקלג. יציאה מצקלג קבע מי מוכן לחרף את נפשו על המלחמה. מי הצליח ומי לא הצליח, שאלה חשובה אבל משנית. כל מי שיצא למלחמה הוא חלק מהעניין, וכשמחלקים, מחלקים בשביל. זה בעצם העיקרון שלהם. שוב, אני לא מדבר על השירות שהם נתנו, שישבו על הכלים. יד. אבל אני חושב שזה דבר ברור, את אות המלחמה מקבלים גם הלא קרבים, גם הפרופיל האירופי, כמו שמקבלים אותו הלוחמים, ואתה לא צריך לעשות כל מיני חילוקים וכל מיני הבדל. זה נעשה ביחד. מה? בסוק מה? למרות שהיית פה. טוב, זה סתם טעות, אבל תחזיר לי את זה. אבל לא משנה כרגע, אני רוצה לדבר כאן על ה... רוצה לדבר עוד מילה וחצי על העיקרון. ודאי באופן עקרוני אתה לא יכול לעשות את החילוק הזה ולהגיד פלוני עשה יותר, פלוני עשה פחות, כשאתה מדבר על פרופיל עורפי ועל פרופיל קרבים, וכשאתה מחלק, רציתי להגיד משהו ואתה הפסקת אותי באמצע ושכחתי, רציתי לתת עוד דוגמה לזה, שכחתי. בסדר. בכל מקום, ואם מהיום הוא ומעלה, וישימע לחוק ולמשפט לישראל עד היום הזה. שוב, אני מזכיר גם את אברהם. הוא אומר, רימות ידי לעליון, מחוץ והצרוך נער, ואם ייקח מכל השאלה, ולא תאמר, אני אשרתי את אברהם. בלעדיי, אשר אכלו הנערים, וחלק הנערים אשר הלכו איתי, הנער שכל ממרה, הם ייקחו חלקם. כלומר, לחלק לאנשים על פי צדק, כל מי שהיה צריך, אני, כאברהם, לא רוצה לקבל ממך מסיבות א', ב', ג', אבל אחרים צריכים לקבל את חלקם, הנר, אשכול ומורה, יקבלו את חלקם בשלל, כמו שאמרנו, זה חלק מהמנוע שמניע אנשים למלחמה, וכאן אי אפשר לוותר עליו בשום פנים. כאמור, קבע בזה חוק, ועכשיו לשאלה שלך. ויבוא דוד אל צקלג, וישלח מהשלל לזקני יהודה לרעהו לאמו. הנה לכם ברם ברכה משלל אויבי אדוני. אשר בבית אל, אשר ברמות נגב, אשר ביתיב, אשר בערור, אשר בספמון, אשר בשתמוע, אשר ברחל, אשר בערך מעלי, אשר בערך הקני, אשר בחורמה, אשר בחורשן, אשר באתר, אשר בחברון, וכל המקומות אשר יתרך שם דוד ובאל אשר. שוב, את הנדיבות הזאת של דוד ניתן להבין בשתי אפשרויות, אני מעריך שזה שילוב. טענה אחת, ואתה טענת אותה, והיא טענה נכונה. יש להניח שמאיפה המלכי לקחו את השלל הזה? מהיישובים האלה, שהם פשטו עליהם, נכון? אז דוד מחזיר להם, לא יכול להחזיר בדיוק, אבל מחזיר. מה יש? מחזיר להם. שוב, צריכים לזכור, מבחינת ההלכה אני לא יודע מה היה חייב, כן? בוא נגיד, היה פה ייאוש ושינוי רשות, אני יכול להתחיל לעבוד עם האצבע, כן? ולהגיד שכמו שארמון ומואב תהרו בשיחון, ככה הצאן והבקר תהרו בעמלק. כן? כלומר, מאוד הסיבה, ובאמת אם אנחנו נתחיל פה עם ייאוש ושינוי רשות וכל מיני כללים אחרים, יכול להיות שנגיע למסקנה אחרת. אבל יש ההגינות הבסיסית, וזה שלהם, וזה אתה לקחת, זה אתה נותן. שוב, תדעו שהיו לא מעט מקרים, בעיקר בימי קום המדינה, שכל מיני מסתננים היו פושטים וגונבים עדרים, ביישובי הספר. וצהל היה מסתנן וגונב להם עדרים, ומחזיר, זה לא היה צור, זה לא היה אותו דבר, זה היה רזים כאלה וכחושים ופחות, אבל צהל הביא צון תמורת צון, היה ברור, יש כאן מלחמה, ואם מישהו לקח להם, אז אתה מביא להם אחר. אפשר לא לקח את הכבשים האלה לעצמו. זה כמובן סיבה ראשונה.
סיבה שנייה שהוא שילח מהשלל מים? מה? לא שהוא שמר עליהם, אלא להפך. הזכרנו את הדבר הזה והזכרנו גם את הפסוקים האלה. כלומר, הוא התפרנס, הגדוד שלו התפרנס מהיישובים האלה. הם שמרו עליו, לא הוא שמר עליהם. וזה משהו כל כך כעס, כשנפל הכרמילי ניסה לפרק את החבילה הזו, את הסכנה. אנשים יגידו, מה אנחנו, אם נפל לא שילם, למה שאנחנו כן נשאר? לכן דוד היה מוכן לצאת על זה למלחמה, כיוון שאחרת הגדוד שלו מאבד את כל המקום שלו. וגם לא יהיה מי שישמור. אבל אמרנו כבר, אנשי זיף לא קיבלו את דוד. שמרו יותר על הממלכתיות של שאול. כל רשימת היישובים שנמצאת כאן, קיבלה את העובדה שדוד מגן עליהם, שהוא השריף. גם אם הוא לא המלך. קיבלו אותו כשריף. נתנו לו לאכול, נתנו לו מה שהגדוד שלו היה צריך. ברור שברגע שהוא הביא שלל, אז הוא חילק אותו. נאמר על שאול, אבל בשכן שנים עדיים, המעדי עדי זהב על לבושכן. כלומר, שאול, כשלקח שלל מכל המלחמות שלו, לא שמר אותו לעצמו בכיס. חילק אותו, בכל מיני עדי זהב כאלה, חילק אותו לבנות ישראל. גם כאן, שאול נמצא בקשרי גומלין עם כל היישובים האלה, והוא מחלק להם את הדברים האלה, נותן להם אליכם ברכה משלל אויבי השם, לא לוקח את הכל לעצמו. כנראה באמת לקח משם הרבה מאוד שלל. פרק אחרון, פרק עצוב, גם בגלל שנפרדים משמואל א', שזה ספר יפה, וגם הוא פרק עצוב. מחמת מה שיש בו. פלישתים נלחמים בישראל, וינוסו אנשי ישראל מפני פלישתים, ויפלו חללים בהר הגלבוע. אני מעריך שבשלב מסוים דוד היה צריך, שאול היה צריך לרדת מהגלבוע, נהלת למלחמה על עמק ישראל, כיוון שאם יכבשו לו את העמק, כל היישובים היהודיים שם, וגם כמו שאמרנו, זה לכבוש את הדרך האסטרטגית החשובה ביותר, בכל ארץ כלל. ידעו מהגלבוע ונאלצו לנוס, ויפלו חללים בהר הגלבוע, וידבקו פלישתים את שאול ואת בניו, וידבקו פלישתים את יונתן ואת אבינדב ואת מלכישוע, בני שאול. שאול נלחם שם עם בניו, המדרש משבח אותו על זה, אנחנו יודעים. ותכבד המלחמה אל שאול, וימצאו המורים, אנשים בקשת, ויחל מאוד מהמורים. מה זה ויחל? זה יכול להיות משון מחלה, כלומר נפצע כבר. אני מעדיף להסביר ויחל משון פחד, חיל ורעדה. ויחל מאוד מהמורים, ולפני שאני נותן פה כל מיני מיתוסים על גבורתו של שאול, כמו צ'רניחובסקי בשיר על הרי הגלבוע, נתן מיתוסים על גבורתו של שאול, אני חושב שזה אותו שאול ששרה מעליו רוח השם וביעתה אותו רוח רעה, אמרנו שרוח רעה הייתה רוח פחד. הוא ידע שחלק גדול מהצבא שלו כבר נעלם וערק, והוא פחד. היחל מאוד מהמורים. מהמורים, כאמור, מהמורים בקשת, מהיורים. ויאמר שאול לנוסק אליו, שלוף חרבך ודוקרי ניבה. ונבואו הערלים האלה ודקרוני ויתעלו בי ולא אהבה נוסח אליו כי ירא מאוד ויקח שאול את החרב ויפול עליה. היה נוסח אליו כי מת שאול, לא ברור. יהיה לנו בפרק הבא סיפור על זה, אם מת או לא מת, או רק היה פצוע. היה נוסח אליו כי מת שאול ויפול גמור על חרבו והיה מות עמו. היה מות שאול ושלושת בניו ונוסח אליו גם כל אנשיו ביום ההוא יחדיו. ויאמרו אנשי ישראל אשר בעבר העמק, כלומר מצפון לעמק ישראל, כל אנשי הגליל. ויאמרו אנשי ישראל אשר בעבר העמק ואשר בעבר הירדן, נערי הגלעד. כי נעשו ישראל וכימד שאול בניו ויעזבו את הערים וינוסו ויבואו פלישתים וישבו בהם. לא היה מנוס, כל השדות, כל הבתים, הכל עבר לידי זרים.
ממש מה שנאמר בתוכחה, שאתה הרס ואיש אחר ישכבן הבית, תבנה ולא תשב בו, קרב תיטע ולא תחללנו, כל מה שכתוב. אלה הדברים שקורים שישראל צריכים לעזוב את בתיהם ולברוח, ולעזוב את כרמיהם, ולעזוב את שדותיהם, והפלישתים מתיישבים ואוכלים את כל מה שהם טרחו עליו. קשה מאוד, קשה מאוד. אבל אנחנו צריכים לדבר פה על סוגיה אחת שחשובה, ומה היא? מה? כן, השאלה של המלך ששלח יד בנפשו. זאת השאלה הזאת. ויש לזה דיונים בגאונים כבר, יש לזה הרבה דיונים בספרות הגאונים. זה מופיע, מי שרוצה לראות, באוצר גאונים, בסנהדרין, דף עין דלת. לא מעט יש על זה חומר. יש על זה לא מעט חומר גם בראשונים. אבל אנחנו נתחיל ממדרש ההלכה. מאיפה אנחנו יודעים שאסור לאדם לשלוח יד בנפשו? מה הפסוק? מה? ואח את דמכם לנפשותכם את ראש. באותו מקום. זה מופיע שם במצוות של אמרו לבני מנוח. ואח את דמכם לנפשותכם את ראש. דמכם לנפשותכם, כלומר אני אדרוש את הדם שלכם שאתם תשפכו אותו. כלומר, מדובר פה על אנשים ששולחים יד בנפשם. והמדרש אומר שזו יהיה בשמעות. וכאן יש לנו שתי גרסאות. יכול כך חנניה, מישאל ועזריה, או בואו ניתן קודם כל את הגרסה היותר ידועה. יכול כשאול, תלמוד לומר אח. יכול כך חנניה, מישאל ועזריה, תלמוד לומר אח. חנניה, מישאל ועזריה כמובן לא עשו שום פעולת התאבדות, אבל סיכנו את חייהם, וכנראה המדרש יוצא מתוך הנחה שיכלו לברוח ולא רצו. זה מופיע לנו בכמה מדרשים שרצו לקדש את השם בכוונה. מכל מקום, גם על השניים האלה, גם על שאול וגם על חנניה, מישאל ועזריה, דורש המדרש אח. אח בא למעט. כלומר, אח את דמשכם לנפשותיכם את ראש, את הדם של אנשים ששולחים יד בנפשם. לבעט המקרה של שאול, שיש הצדקה למה שעשה, וכמובן חנניה מישאל ועזריה, זה לית מאן דפליג, שהמקרא אומר שעשו דבר טוב ודבר חשוב, אני חושב שזה די פשוט, למה להסביר, למה היה להם לקדש את השם ולא לברוח, למרות שיכלו לעשות את זה והיה ויכוח, ואני לא נכנס עכשיו לכל הדברים. יש גם גרסה אחרת במדרש. זה לא מתחיל יכול כשאול, אלא מתחיל יכול כחנניה, מישאל ועזריה, תלמון לומר אח. יכול כשאול, תלמון לומר ואח. מה משמעות המדרש הזה? אח בא למעט את חנניה, מישאל ועזריה, שוודאי אין לקדוש ברוך הוא טענות כלפיהם. שאול מופיע אחר כך. יכול כשאול, תלמוד לומר, ואח. כלומר, זה לא שכולם נלמדים באותו עניין מהמילה אח. אלא חנניה, מישאל ועזריה נלמדים מהמילה אח, ושאול נלמד מו"ו החיבור. מה משמעות הדברים? זה בא למעט. אח בא למעט, וו בא למעט. אין מיעוט אחר מיעוט, אלא לרבות. כלומר, זה בא למעט מהמיעוט. ואז למעשה מה אומר לנו המדרש? חנניה, מישאל ועזריה, אני סולח, זה בסדר. תחשבו שאני גם סולח לשאול? לא. תלמוד לומר, ואח.
כלומר שגרסה אחת במדרש אמפתית כלפי שאול, ועמדה אחת ביקורתית כלפי שאול בכך שנפל על חרבו. ברור שאני לא צריך ליצור מחלוקת בין המדרשים. ברור שהשאלה היא שאלה מאוד סובייקטיבית, איך בעל המדרש קרא את הפסוקים שלנו כאן. ויש יותר אפשרות אחת לקרוא את הפסוקים אצלנו. איך אנחנו יכולים ללמד זכות על שאול, תגידו אתם בעצמכם? ברור שלכולנו יש עניין ללמד עליו זכות. אני חושב שזה פשוט, נכון? נטיית הלב. אז איך נלמד עליו זכות? מה? בוודאי, אין ספק. אם פלישתים לוקחים את שאול בשבי, אין להם ניצחון גדול. זה לשעבד את ישראל יותר מכל. אני רוצה קצת לפרט כאן. בואו נראה רגע לספר מלכים. ב' פרק כ"ד. תחזיקו שם אצבע, כי אני לא יכול להתחיל משם, בואו נראה בדברי הימים, ב' פרק ל"ו. פסוק ה', בין 25 שנה יהויקים במלכו, ו-11 שנה מלך בירושלים, היה שערה בעיני ה' אלוהיו. עליו עלה נבוכדנצר המלך בבל, ויעשהו בנחושתיים להוליכו בבל. ומקלה בית ה' הביא נבוכדנצר לבבל, ויתנם ויחלו בבבל. אחרי מותו של יהויקים, פרק כ"ד במלכים, ב' פרק פסוק ח', בין 18 שנה יהויקים מלכו, ושלושה חודשים הלך בירושלים, שם מלך ושתף את אל נתן מירושלים. והיה עשרה בעיני ה' כל אשר עשה אביו, בעת ההיא עלו עבדי נבוכדנצר המלך בבל ירושלים, ותבוא העיר במצור. ויבוא נבוכדנצר מלך בבל על העיר ועבדיו צרים עליה, ויצא יהויקים מלך יהודה על מלך בבל, הוא ואימו ועבדיו ושריו ושריסיו, ויקח אותו מלך בבל בשנה 8 למלכו. ויצא משם את כל אוצרות בית ה' ואוצרות בית המלך, ויקצה את כלי הזהב אשר עשה שלמה מלך ישראל, ויכל ה' כאשר דיבר ה'. אחר כך יש לנו גלות צדקיהו, אנחנו לא עוסקים. קצת מוזר. נבוכדנצר היה כבר בירושלים בימי יהויקים. כשהוא לקח אותו ועשה אותו בנחושתיים, אני חושב שאני יכול להעריך שמי המליך את יהויקים? מלך בבל. זה לפחות היה בהסכמתו. עוברים שלושה חודשים, חוזרים שרי מלך בבל לקחת את יהויקים. אז מה עשינו? הם ממליכים במקומו את מתניה דודו, שמחליפים את שמו לצדקיה. אז מה עשינו? בשביל מה עשינו? מה? מה אתה אומר? נראה לי פשוט. הוא רצה להביא מלך חי. הביאו לו את יהויקים מלך מת. מה קרה בדרך שהוא מת? לא, לא, לא משנה, הוא מת בדרך, אני גם יכול להסביר איך, אנחנו לא לומדים את זה עכשיו. ונבוכדנצר, הביאו לו את יהויקים מת, הוא לא היה צריך אותו. מה הוא יעשה עם הגבייה שלו? שלח את השרים שלו להביא את יהויקים. ואת יהויקים הוא החזיק בכלא 37 שנים, לא פחות. 37 שנים ישב יהויקים בכלא. זה היה לא חשוב מאוד. הוא מחזיק את מלך ישראל בכלא, הוא מחזיק את עם ישראל בגרון.
לכן גם שאול רצה לתפוס את אגג מלך המלאק חי, וגם הזכרנו את זה. אבל גם במושגים שלנו היום, אם אתה לוקח מישהו שבוי, אתה המלך, הרג את החייל, בסדר, טרגדיה, זה קשה, אבל מתגברים על חייל שבוי, אנחנו לא בנויים להתגבר בשום צורה. זה רע מאוד שזה ככה, אבל זו עובדה. אנחנו לא מסוגלים להתגבר על שאלה של חייל שבוי. שאול מחליט ליפול על חרבו, מה שנקרא אצלנו נועל חניבל בצורה שלו, כן, נועל חניבל, כדי שהפלישתים לא יקחו אותו אליהם ויתעללו בו. יתעללו בו, ישימו אותו בכלא, מחזיקים את כל עם ישראל בגרון, כבוד ישראל, יותר טוב שהוא ייפול על חרבו וימות. זאת האפשרות הנראית כאן, וזאת האפשרות של רוב הראשונים. יש שם בגאונים גם בשאול המלך שלא ברצון חכמים עשה. אבל רוב הראשונים כשמדברים על שאול מסבירים ששאול במצבו שלו עשה את הדבר הנכון. כדי שלא ליפול חי בידי האויב. גם יכלו לענות אותו למוות וככה לפזות את ישראל. ככה הוא מנע את זה. או כמעט מנע את זה. אנחנו נראה אם הוא הצליח למנוע את זה או לא. מה בדיוק קרה ואת סיום הספר אנחנו כבר נראה בעזרת השם בשבוע הבא.